יש דברים יותר טובים לעשות עם הזמן שלי. אני מת שהוא יעוף, אבל אין לו מתחרים. ובתכלס, אף אחד לא מייצג אותי. אני עכשיו לא בקטע של להצביע, אני יותר בקטע של רוחניות. אין פה אף אחד שאומר מה אני חושבת! קראת את הספר הזה? חייבת לקרוא אותו. את תקראי אותו, את תודי לי על זה. אתה הבנת אותי, זה ברור לך? אם דפני ליף הייתה מתמודדת, היה למי להצביע. כששמעון פרס חוזר, אז אני מצביע. מה היא מבינה בביטחון? מה, זה לא מפלגה של ערבים? פרס, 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 זין על המדינה הזאת. פרס, פרס, פרס. המחאה לגמרי הצליחה, והיום אנשים מבינים שפוליטיקה זה רמאות. המחאה נכשלה, וכל מה שאתה צריך לעשות עכשיו זה לדאוג לעצמך. הבחירות האלה לוקחות את כל הפוקוס מהמהפכה. קצת בינואר, מה פתאום? קר. פוליטיקה זה ביזיון, פוליטיקה זה פיקציה. אני חושבת שכולם צריכים לשים פתק לבן ולצייר עליו לב. צריך לשים פתק לבן, לכתוב עליו אנחנו דור מזוין. כל המדינה צריכה לצאת ולשים פתק לבן ושיהיה כתוב עליו ביזיון. פתק לבן, ולכתוב עליו לייק. פתק לבן, ולכתוב עליו פתק לבן. כאילו בקטע כזה מודע לעצמו. אז מה הבחירות עכשיו, תגידו לי? מה יש לנו בחיים האלה? פוליטיקה זה פיקציה! פוליטיקה זה פיקציה! ממילא ביבי ינצח, מה זה משנה? אין למי להצביע. אין, אין, אין. אין למי להצביע, כולכם אותו הדבר. אני דווקא נורא רוצה להצביע, ביבי! אבל סילבן! אני לא מרגישה שאני מכירה מספיק את המפלגות. יש לפח שלי, אין כסף! אז תגיד לי שוב למה אתה לא מצביע? רק שנייה אחת, קיבלתי כאן לינק, שנייה תהיגו אותי. אני עד היום משלם את החובות שלי לתואר השני בביולוגיה, והייתי צריך גם לוותר על המנוי שלי באופרה. אני חושבת שבמקום להצביע צריך ללכת לחבק אנשים ברחוב. הם ממש צריכים את זה. צריך לבוא מבחוץ, למוטט את המערכת, זהו. כל המפלגות צריכות לא להשתתף בבחירות. אין למי להצביע. אף אזרח אסור לו להצביע. תעשי טובה. תעשי משהו יותר טוב עם הזמן שלך. חרם על הכנסת, המדינה קורסת. חרם על הכנסת. מה שיפה בספר הזה שכל דבר כאן רלוונטי. אין למי להצביע.